היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון מספר 2 שלנו באיך להכין דיג'רידו מצינורות PVC. אז כמו שאמרתי בסרטון הקודם, אני מחליף את הפייה, וזה באמת מה שעשיתי. החלפתי את הפייה למופה 1 צול, 1 צול, זאת אומרת, מצד אחד אני מקבל את צינור של 1 צול, מצד שני גם מקבל את צינור של 1 צול. כמו שאפשר לראות, כאן. אתם רואים? זה בעצם אותו דבר. מה שעשיתי זה גם את הבפנים. לא יודע אם רואים פה, אבל טיפה שייפתי ממש ממש בעדינות, רק כדי שזה לא ישרוט לנו את השפתיים. ומה שעוד עשיתי זה גם צבעתי אותו. שימו לב, שימו לב. קצת זרקתי צבע, צבעתי אותו בשחור, קצת צבעים זרחניים, כמו שאתם רואים. אז בואו נשמע אותו עכשיו.